אוקיי, בוקר טוב, כיתה ט3, מקווה שישנתם טוב ושצברתם כוחות, כי החל מרגע זה אתם שותפים למשחק מיוחד שיצרנו פה במיוחד בשבילכם, משחק תפקידים ברשת חברתית חדשה שתראה לכם אולי מוכר, אבל זה משהו אחר כמעט לגמרי. המשחק הוא משחק תפקידים. כל אחד מכם מקבל דמות עם כמה פרטים. אתם תיכנסו לתוך הדמות, תשכחו את עצמכם למשך חודש ותשחקו את הדמות הזאת שלכם, תהיו חלק מקבוצה שיש לה משימה ומטרה. בתרחיש הקרוב שאותו אנחנו הולכים לעשות כאן עכשיו, כי בעוד כמה חודשים תעשו תרחיש אחר בשיעור תנ"ך ותרחיש אחר בשיעור היסטוריה, אבל בתרחיש הזה שאתם הולכים לעשות כאן אנחנו הולכים לשחק משחק שבו יש 4 קבוצות, וזה מדמה את התרחיש הישראלי-איראני. יהיו 4 קבוצות שתכף נחלק לכם את התפקידים. קבוצה אחת של איראנים שתומכים בהתגרענות ולקראת פצצה, וקבוצה של איראנים שמתנגדים לזה ורוצים להיפתח לעולם ולשכוח מהפצצה, וקבוצה של ישראלים שנגד הפצצה וקבוצה של ישראלים בעד. אתם הולכים ליצור דמות, אוקיי? אנחנו עוברים הלאה. אתם הולכים ליצור את הדמות שלכם. הממשל נראה לכם דומה מפייסבוק, אבל התווספו לזה עוד הרבה דברים. אתם הולכים ליצור כרטיס שלכם עם דמות שלכם. זה על בסיס מחקר, זה לא סתם. אתם הולכים לחקור אם אתם בני 40, אם אתם פלח שמגדל חיטה ושעורה, אתם שייכים, אתם פלח איראני שמתנגד להתגרענות איראן, והקבוצה שלכם, המטרה שלה זה להתפרק מהגרעין, ואתם תקבלו ניקוד ואתם תפעלו למען המטרה הזאת. והמשחק הוא בין הקבוצות, וכל הקבוצה הזאת המטרה שלה. אז הפלח הזה שייך לקבוצה הספציפית הזאת, והכל הוא בעניין של הקבוצה הזאת. ואתם תבנו לעצמכם, תקבלו כמה פרטים בסיסיים ותקבלו, ותצטרכו לבנות פרופיל מלא לדמות הזה, למלא כמו שאתם מכירים היסטוריה. תוכלו לראות את החברים שלכם מהקבוצה שלכם, ואת התחרות בין 4 הקבוצות. כי הקבוצה שלכם צריכה לנצח, ותראו את המשימות שלכם בתעזה, ולמעלה תראו גם את הניקוד הספציפי שלכם, ויש גם ניקוד מצטבר לקבוצה השלמה. אנחנו עוברים למסך הבא, ובואו תראו את הפיד שלכם. שימו לב שאנחנו בלשנית של הקבוצה שלי, ואתם תראו את הפיד של הקבוצה שלכם. למשל, תראו פה את המשימה שנתתי לכם כמורה, כי אני מכניס לכם משימות כמורה כל הזמן. למשל, העלאת וידאו מאירוע משפחתי. עליכם לחפש ברשת וידאו מאירוע משפחתי הנערך בעיר שלכם. איראנים בעיר שלכם, ישראלים בעיר שלכם, הווידאו צריך להמחיש את המוזיקה, הלבוש שלנו, מנהיגים המקומיים וכו'. תצטרכו להגיב אחד לשני וגם על זה תקבלו ניקוד. למשל פה, אתם רואים שגיא הישראלי הגיב לטייר האיראני, אוקיי? וגם על זה תקבלו ניקוד, והסך הכל הקבוצתי יראה איזה קבוצה ניצחה. פה אנחנו עוברים למסך שאני רואה כמורה, כי אולי אני לא נמצא בשטח, אבל אני כמורה יודע בדיוק כמה תכנים הכנסתם, כמה תגובות, כמה פוסטים הכנסתם. ואני עושה גם בדיקה איכותית, וגם על פי הנתון ניקוד, כי זה לראות שאתם לא סתם מכניסים דברים, אלא מכניסים דברים איכותיים, מבוססי חקר, שבאמת חקרתם את הדמות, נכנסתם לברידים שלה, ועל פיה פעלתם. ופה אני עושה סטופ, ועובר קצת להציג את המערכת בכללה, ומכיתה ט' נצא למאפייני המוצר שלנו. מדובר פה בשימוש ברשת חברתית, ספציפית למוצר ולתוכן מסוים, היא רב תחומית, כי את אותו מודל, את אותו, אני יכול לקחת את התרחיש האיראני וליישם אותו לקונפליקט בתנ"ך, בשיעור תנ"ך, קונפליקט מההיסטוריה, קונפליקט עכשווי באזרחות על תחבורה ציבורית בשבת, כן או לא, לכל אחד מהם להכניס דמויות ולתת למשחק לרוץ מעצמו, כי זו סיטואציה דרמטית שמזמנת לי פה התנגשויות ודעות שונות. יש לי פה שיתופיות, כי חברי הקבוצה צריכים לשתף פעולה ביניהם בתגובות, במשימות. יש פה בנק משימות, המורה בעצם מקבל מודולה מוכנה של בעלי תפקידים שונים ומשימות מוכנות. יש פה למידת חקר על תוכן מסוים, זה המהות הבית ספרית, לעבוד על תוכן מסוים במקצוע מסוים. משחק תפקידים שמעודד אמפתיה והיכנסות לדמות ולפעול בנעליים של הדמות. כתלמיד, אמפתיה אמרנו, התלמיד כיוצר תוכן, סביבה משחקית ודינמית, המורה מאפשר למידת חקר והוא מנחה. המערכת מאפשרת מודולריות, אני יכול להוסיף עכשיו לצאת עם מודולה חדשה בתנ"ך, מודולה חדשה בחינוך חברתי, בהיסטוריה, בספרות אפילו. אוקיי, אם יש לי סנריו שבעל זבוב בספרות, אני יכול לעשות, וכל פעם אני יכול להוסיף עוד ועוד מודולות ותרחישים לדבר הזה. שינוי בתפקיד המורה ותכנים שונים. המודולה העסקית זה רישיון לשימוש במערכת פר תלמיד או פר כיתה. אני יכול להוסיף מודולים מוכנים מאוד בתשלום מוסף, ואני יכול לחקור ספקי תוכן שונים שעוזרים לי עם הייצור, עם הייצור של תכנים נוספים שהמורה מקבל. תדהר, אתם הבאים, ואחריהם סיור בשיעור. לא.
כאילו, מה המישן סטייטמנט שלכם? מה? מה המישן סטייטמנט שלכם? כי איך שאני שומע את הפיץ, אני לאט לאט צריך לעבור לעצמי איזשהו פרוסס של בעצם מה באמת זה מכיר. דרך כלל אני אמדיר את מה שאתם עושים, זה אנחנו בפורום החינוכי שמחשבת, וזה אינטרפרטציה שלי, וכך יזם שאתה מסדר שבה אתה מגיר את זה. בפורום החינוכי שעוזרת לקבוצות להבין פרספקטיבות של דעות בנושאים שנויים מחלוקת. אז הבנת. אבל את הארטיקולציה הזאת חשוב שאתה תעשה. הרעיון הזה התחיל מתוך מקום של סלוגן שאתה על עצמנו, שאופר אותי זה הדמות הזו ילין. זה איך אני עכשיו לומד תוכן מתוך עיניים של דמות אחרת, מנותקת מעיני העצמי שלי. זה באמת מרכז העניין, וזה גם הקושי העיקרי, אני חושש במיזם המאוד יפה הזה, שמאוד מרשים שהצלחתם לבנות כל כך הרבה תלדים לכל כך מעט זמן, ואני אוהב את השאפתנות שלכם, אבל מצד שני, אנחנו נמצאים בחברה שבה מהגן הילד עומד להגשים את עצמו, ואני, ואתם פה בעצם רוצים להביא אותו באמצעות הכלי הזה, להזדהות עם, דרך אגב, גם בדוגמה שהבאתם, כרגע האויב מספר אחת של כל ילד באשר הוא, אני ספקן באשר ליכולת של המורה לכפות על ילדים, כלומר, אנחנו נראה כיתה שבה כולם רוצים להיות ישראלים, אוהבי פתיחה, שאוהב פתיחה, ונראה מיעוט מאוד שמזדהה עם נהג בפקיסטן, או עם בוודאי פלסטין. אוקיי, יש שני דברים. אחד, זה היופי שהדברים האלה, שזה מכריח, עושים לב שגם באיראנים, יש איראנים תומכים ומתנגדים, אבל אני רוצה שתצאו את הדוגמה פה היא באמת מאוד ספציפית, אבל הדבר הזה יכול להיות לכל קונפליקט שהוא, אתה יכול לקחת את זה לבעיית תחבורה ציבורית בשבת, ונגד, אתה יכול לקחת את זה לאיזה אחד דברים? אני רק אומר, אני חושב שזה הקושי שבלי מערכת מכינה, אני קשה לראות את המורה מצליח לכפות את זה בלי שהתלמיד בעצם נשנא לחפש וידאו על חתונה בכפר באיראן במקום החתונים הרגילים שלו. בחרנו תוכן להציג שיזעזע קודם כל, ושהוא סקסי ועכשווי כי זה קצת חשוב, אבל צריך להתקום. אמרתי שאני אוהב את השאפתנות שלכם, אמרתי. תודה רבה. לעודד אנשים לקבל, לקחת על עצמם כל מיני דעות, גם אם הם לא הכל מכוון שלהם, ואני מודד אותם לעשות את זה. והנקודה הנוספת, זה משהו שלאו דווקא הייתי מתחיל איתו במערכת החינוך, כאופציה נוספת. דבר כזה אפשר גם, אם יש לו user experience חזק, גם להפיץ באינטרנט, ובפורומים מסוימים, ושמעודדים דיאלוג מכל מיני סוגים. אז הכמה שזה מערכת החינוך היא שזה מבוסס תוכן. התוכן פה הוא תוכן לימודי שבכל ללמד אותו כהרצאה פרונטלית. הילדים, אוקיי.